באסה שלוש עמים את הגיטרה יכול להיות... טוב, נעשה משחק אסוציאציות, אני אגיד לך מילה, תגיד לי אסוציאציות, אני אדבר לך את המיקרופון. גיטרה. גוף של בחורה? לא יודע אם איתו מסתובב, אבל... אם זה שנייה, אז... מכונית. אבל אם לא, אז... גוף של גיטרה? דמבה. אתה חושב קדימה, יורשטיין עין, איזה אתה יכול לזה? ירוק. ירוק... ירוק ענב. ירוק ענב עם וטלי כזה. נעליים. גרביים? נטלי. נטלי? אתה לא יכול להגיד מילה אחת, אתה יכול להגיד את זה. נתתם לכולנו השראה.